היי כולם, אני סיוון מצוב. אז מה קורה? היום אני רוצה לעשות לכם סרטון של סקירה. לפני שנתחיל, אל תשכחו לתת לייק לסרטון, להירשם לערוץ, זה מאוד מאוד יעזור לי. להגיב למטה כל דבר, באמת כל דבר שאתם רוצים. מה אתם הכי אוהבים לאכול? מה הצבע אוהב לכם? איזה פריט הכי אהבתם מהסרטון? והאם אתם יצא לכם להשתמש בקוד שלי, שזה הקוד הנחה שלי, הוא נותן 15% של הנחה, לא משנה איזה סכום אתם רוכשים. וכמובן, אל תשכחו גם להפעיל את הפעמון, ולהיות תגובת פעמון. אז בואו נתחיל, חיכיתי לפתוח את החבילה הזאת די הרבה, הייתי בתקופה די עמוסה, אם אתם צופים בי ועוקבים אחריי אז אתם יודעים. אוקיי, הדבר הראשון שאני רואה פה זה קורסט. עכשיו, פעם אחרונה שהזמנתי קורסט, זה היה קורסט שונה, זה קורסט שכביכול יש בנות ששמות את זה ומתאמנות עם זה, זה נסגר ממש פה, אתם יכולים לראות איך זה נראה עליי, זה אמור לגרום לך כאילו להתרגל לזה, כאילו הגוף שלך יתרגל לזה, ואז יהיה לך סלימר וויסט. לא יודעת, שמתי את זה כמה פעמים, זה היה, כאילו הרגשתי כאילו זה עושה משהו, אבל גם הרגשתי שזה סתם חונק אותי, והוא גם מאוד נמתח, שזה מעולה, וזה מידה שמאל. הדבר הבא זה משקפיים. מגיע עם מטלית ניקוי שזה חמוד, והקייס הזה שהוא שווה בטירוף, וזה מגיע בזה. זאת אומרת, המשקפיים האלה זה משקפיים כחולים, כאילו נגד כחול. הם לא יושבים עליי כזה טוב, אני לא מתגעגעת למשקפיים, וגם תמיד עם משקפיים הרגשו שהם מלוכלכים, לא משנה כמה אני מנקה אותם. בגלל זה שנאתי משקפיים, תמיד הרגשתי שאני רואה מלוכלך, ואז הראייה שלי פחות טובה. קיצר, מה שכן, זה עובד. אני עכשיו מסתכלת על דברים, אור כחול, האור הפך להיות צהוב. זה גורם לכל להיות צהוב. הקטע הוא שאני פחות משתמשת בזה בגלל שאני באמת מעדיפה לא לשים על עצמי משקפיים כי זה מלוכלך, אני מרגישה שזה יהרוס לי את הראייה. אתם ממש רואים השתקפויות פה אז אני לא אשים את זה. אבל בעיקרון זה עובד לכאלה שיש להם תמיד אור כחול והם לא יודעים איך לשנות את זה. אני עצמי במחשב שלי ובטלפון שלי אני תמיד עם אור צהוב. זה עוזר הרבה יותר להרגיע את העיניים וזה מונע פשוט הראייה שלנו תידרדר. וזה טוב במיוחד לאנשים שכל הזמן מול המחשב, כמוני לצערי. עוד זוג משקפיים. עכשיו, יש לי פרצוף קטן, אז זה לא בהכרח כזה וואו עליי, אבל מה שכן, זה סופר טרנדי, וזה גם ממש יפה לשים את זה כאילו על הראש. ככה זה נראה, אני יודעת, זה נראה מגוחך עליי, יש לי פרצוף קטן, אבל תראו את זה ככה, זה נראה ממש מגניב. הדבר הבא זה מכנסיים. יש לי פה מכנסיים שזה נטו, בחרתי בשביל יעל, היא מאוד רצה אותם. זה מכנסי דרכון. קצת כמו מכנסי שוק לבנות שרוקדות ומכירות את זה, רק שהם נסגרים בלמטה כזה, פשוט טרנינג. הדבר הבא זה סט ספורטיבי. עכשיו אני יודעת שאמרתי שאני צריכה להפסיק עם הסטים הספורטיביים. שמעתי עליהם ביקורות מטורפות וגם זה ממש טרנדי לאחרונה. ואני יודעת שלפעמים זה מאוד יקר לקנות את הדברים הטרנדים האלה שאנחנו רואים באינסטגרם, שכל מיני דברים ישראלים, שזה מגניב ממש ואני תומכת. אבל לפעמים זה יקר בשביל כל אחד. או באתי להגיד ירוק, לא יודעת למה, בחרתי בשחור. זה קצת מחוספס כזה, נראה איך זה נראה עליי. יש קאפים, אפשר גם להוציא אותם. זה מידה אקסטרה שמאל לקחתי, כי רציתי שזה יהיה ממש מחזיק לי על החזה, כי החזה שלי לא גדול אבל לא קטן. הוא גם לא עבה יותר מדי, כך שזה נחמד, כי יש להם המון טייצים מאוד מאוד עבה. הדבר הבא זה אחד מהדברים שאנחנו נמצאים פה בשבילם. אוקיי, לא בשביל החזייה של זה, זה חזיית ספורט, היא מאוד פשוטה, היא לא הכי מחזיקה ביקום, אתם תראו איך זה נראה עליי. החזיות האלה בדרך כלל לא מחזיקות כאלה טוב את החזה שלי. מה שמיוחד זה הטייץ. עכשיו, יש מלא תגובות על זה, זה המידה שמאל, זה נראה לי המידה הכי קטנה של הילדים של זה. הקטע של זה, כבר הראיתי לכם טייצים דומים, אנשים עפים על זה כי במאחורה יש את הסקוויץ' הזה. אתם תראו איך זה נראה עליי, בנות עפות על זה בטירוף, והן פשוט חושבות שזה הדבר הכי מחמיא ביקום. אני אוהבת טייצים שמחמיאים לי, אני כן מתאמנת בבית, אבל אם יצא לי לצאת החוצה, להיפגש עם חברות על בגדי ספורט, מתישהו, לא יודעת, אולי נעשה יוגה ביחד, תמיד רציתי לעשות יוגה עם חברות בים, זה נראה לי מגניב, למרות שאני לא אוהבת שחור, נכנס לי לכל מקום. והסט האחרון, כי החלטתי באמת להפסיק עם הבגדי ספורט, כי אני צריכה לנסות דברים חדשים, זה סט שאף אחד לא הגיב עליו, אז אמרתי, די, תקני פעם אחת משהו שאף אחד, למרות שנראה לי שיצא לקנות דברים שאנשים לא יגיבו אליהם, וזה נראה לי ממש מגניב שאתם מגיעים לסרטון ואני מגיבה על משהו שאף אחד לא ראה. זו החולצה, זה מאחורה, חייבת לומר שנראה לי שלקחתי אקסטרה שמאל. לא יודעת אם אני מתחרטת שלקחתי אקסטרה שמאל, אבל זה לא הכי יושב עליי, וואו. והמכנסיים, חשבתי שהם יהיו קצרים יותר. תראו איך זה נראה עליי ואתם תבינו על מה אני מדברת, אבל הם יושבים כמו בייקר שורט קצת, ולא כל כך אהבתי את זה. מרגישה שזה לא מחמיא לי, אולי שמאל הישר יושב יותר טוב, זה פשוט לא מרגיש לי שזה קטן, זה מרגיש לי פשוט לא כזה נוח. בסך הכל עדיין לא יצא לי לעשות עם זה אימון, אז אולי באימון זה כן יעבור את התוצאה, אבל נראה. הדבר הבא נראה לי מגניב, אבל ברגע שניסיתי אותו פחות התלהבתי. הנה הטלפון שלי ומדבקת הקשר שלי מאחורה, כי אין לי מגן אחר. ומה שעושים זה פשוט פותחים את זה, זה כמו קליפס.
ושמים את זה כאן, רואים? יש לזה שלושה מצבים של תאורה, חלש, גבוה יותר והכי גבוה. חייבת לומר שכשיש אור בחוץ זה לא ממש עושה אפקט שונה, לא ממש שמים לב, אבל אם חשוך, יש סיכוי שזה יעשה את העבודה וממש יעזור מעבר לפלאש הרגיל של הטלפון. הדבר הבא זה די קלאסי מצידי להזמין. אוקיי, זה מרגיש מוזר. הייתי בטוחה שהזמנתי דברים דומים, אבל הבאג ממש שונה, הוא הרבה יותר רבה ממה שציפיתי שהוא יהיה. זאת חולצה מכופתרת, הזמנתי אותה בגודל אקסטרה סמול, כי תמיד כשהייתי מזמינה סמול זה היה גדול עליי. אז זאת החולצה, אתם תראו איך זה נראה עליי. פשוט רציתי צבעים אחרים. זה צבע אדום בוהק ביותר, או זה חום, אבל זה לא באמת חום. לא יודעת, נראה איך זה יושב עליי, לא מדדתי את זה עדיין. רוב הדברים כאן לא נגעתי. נראה לי שזה יתאים לי, ואם הייתי לוקחת סמול זה הרבה יותר מדי גדול עליי. אוקיי, אוקיי, אתם רואים שיער, אני רואה פאה. בחרתי פאה, כי אמרתי, אולי אני רוצה לעשות איזה תמונה מגניבה לאינסטגרם, ופשוט זה מגניב לפעמים, כי יש לי שיער קצר, אז לא כל דבר אני יכולה לעשות עם השיער ופאות. יש תגובות ממש טובות על חלק מהפאות שלהם. הפאה הזאת ממש ממש נעימה, אני חייבת לומר. מה שכן, נראה לי שהיא משילה שיער, או נראה לי שכל דבר משיל שיער. זו הפאה. עכשיו, אני לא ממש, לא יודעת כדאי שאני אשים אותה עליי, כבר שמתי אותה עליי וקצת גזרתי לה את הפוני. צריך לסדר את השיער. אני יודעת שכדי לשים פה אני לא אעשה את זה ככה. מה שכן, זה נכנס לי לפנים, השיער הארוך, וזה ממש לא נעים שזה נכנס לי לעיניים. כן, אם אני אעשה סרטון עם זה, אני אסדר את זה הרבה יותר טוב. אבל בסך הכל אם אני אסדר את זה טוב ולא יראו את השיער שלי, כאילו אני אכניס אותו בבן וזה, יכול להיות ממש מגניב, כאילו אני יכולה לראות כמו איזה, וואו, אני צריכה לצלם את זה, נכון? אומייגוד. וואי, אני מרגישה ממש פריחה, אני חייבת לומר. לא יודעת, הייתה פאה שחורה שקצת יותר רציתי, אבל וואלה, אני אנסה לעשות את הלוק מגניב. מי יודע, אולי נגזור אותה. איי, השילה על השיער, אבל אמרתי לכם. והדבר האחרון זה רינג לייט. עכשיו, אני יודעת שכבר הראיתי לכם רינג לייטים. הרינג לייט הזה, אימאלה, הוא אמור להיות בצבעים ממש צבעונים. פעם שעברה שניסיתי לבנות רינג לייט, לקח לי קצת זמן, לא אשקר. עכשיו שבניתי את זה, אני חייבת לומר שהדבר הזה עצבן אותי ביותר. אני לא בטוחה אם הוא מחזיק טוב, הוא לא נכנס לי לבפנים ממש. כל זה משנה צבעים! יואו, זה מגניב! אני לא יודעת אם אתם רואים, אבל זה כחול. תראו עליי. סגול, ורוד, כתום. מסתבר שיש כאן יותר מחמישה צבעים. יואו, זה כאילו יואו, זה אחד... חשבתי שזה לא יהיה ככה, אבל וואו, זה אחד השווים! אני חושבת שאני צופה בסרט. שלום לכולם! אוקיי, איך זה פועל? שנייה, אני אראה לכם בלי האור. זאת התמונה שיצאה, היא ממש יצאה חמוד. זה הפריט האחרון, כמעט שכחתי ממנו, זה תיק של בסקטבול. יש לזה כל מיני צבעים, בחרתי את השחור, זה נראה לי מגניב. מה שכן, זה מסריח בטירוף, אז הייתי צריכה לבשם את זה ולפתוח את זה לעברור. והטלפון שלי לא נכנס להם, אז אם יש לכם טלפון גדול, קחו את זה בחשבון. וזה מגיע עם רצועה שאפשר לחבר. טוב, אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. כמו שאמרתי, אל תשכחו לתת לייק, להירשם ולהפעיל את הפעמון. ואם אתם אוהבים סקירות משיעין, תכתבו לי למטה. אל תשכחו שיש לי גם קוד הנחה וכל הכישורים נמצאים למטה בקופסת המידע. כן. ביי. And I've been chilling, watching the ocean with you. Baby up with a slow motion crew. And we up in our growlings when people change, but not us. And we just chilling.